מה אתה אומר, נעשה קודם כל משחק כדורגל ואז נלך ללמוד, או קודם כל נעשה משחק כדורגל ואז נלמד? קודם כל נלמד ואחר כך נלמד. המוץ מחברו לא בחיית. בפתח, יש אווירה בשטח, על אמונה תשובות ושאלות, שאיפה להיות עמוק בסוגיות, ויש גם צייסים עומק של סברות. ערב כדורגל, בוקר על הסטנדר, ועל אמונה מדברים עכשיו. כויכו של התירה, אוי כפני מנירה, טוב לי מאלפי חסף וזוהור. בני תורה זה אור וזו הדרך, וכל אחד בדרך הנכונה. בני תורה זו הקרבה למלך, יש טייגנברן, יש מצב אווירה. בני תורה זה אור וזו הדרך, וכל אחד בדרך הנכונה. בני תורה זו הקרבה למלך, יש טייגנברן, יש מצב אווירה. יש תחרות מלחינים, נרטבנו בקייקים, בינתיים ההשקופה התחזקה. רוקדים בצהריים, רב שיח בין 40, יצחוק אל חונון שמאלה, לא נשכח. טייגן על הסטנדר, 3 שעות בסדר, טוב לי מאלפי כסף וזום. כויכו של התירה, אוי כפני מנירה, טוב לי מאלפי כסף וזום. בני תורה זה אור וזו הדרך, וכל אחד בדרך הנכונה. בני תורה זו הקרבה למלך, יש טייגנברן, יש מצב אווירה. בני תורה זה אור וזו הדרך, וכל אחד בדרך הנכונה. בני תורה זו הקרבה למלך, יש טייגנברן, יש מצב אווירה. יש טייגנברן, יש מצב אווירה. נהנית בכדורגל? מה בא לבית? אני נהנתי באלימות, אני לא יודע מה איתך. יופי. אתה יודע מה? גם אני נהניתי.